מהמרחב של יורה, ואנחנו הולכים לעשות עכשיו תקציר של מה שעשינו היום, מעין טיזר של 3 דקות של התרגילים שאותם כיסינו היום. נתחיל עם לחבוק את השמיים. שאיפה בעלייה. הפסקונת, נשיפה, הרפאיה. שאיפה. הרפאיה. שאיפה. הרפאיה. עוד 3 כאלה, שאיפה והתנחתא בה. הרפאיה. אני כבר במנח הנכון נמשיך ל-looking for the moon in the sea, מדמה את בבואת הירח באגם, יורד למטה לאסוף אותה, מניח אותה בשמיים תוך כדי שקיעת פה לגוף תחתון, מתחתי את עמוד השדרה בכיוונים נגדיים, מרפקים פנימה, זה נוגע בין העקבים שלי, מגיע רחוק, עד הכי רחוק שאני מגיע, זה הכי רחוק שאני מותח את החוליות, ואם אתם תעשו את זה על חוף הים, על החול, אתם תראו שהלב שציירתם פה על הקרקע כל פעם מתנועה לתנועה, גדל בעוד מילימטר, 2 סנטימטר, תלוי בכמה אתם נמתחים יותר, וכאן יש המון המון לבבות על החול מולכם, כי כל פעם מגיעים קצת יותר רחוק. אז יש לנו כאן את looking for the moon in the sea. ואנחנו עוברים לצו וה, אנחנו נמתח את הסטרנום ואת כלוב הצלעות ב5 כיוונים. קודם כל ידיים למטה כבדות כבדות, לצמצם את השרירים הבין-צלעיים, למתוח את הידיים קדימה רחוק עם שאיפה. זה ממשיך להימתח עד למעלה, משאיר את הידיים כאן הכי גבוה שאני יכול, נותן לשרירים הבין-צלעיים בבטן, בגב, להיפתח. זהו, אין יותר, אני מותח אותם לצדדים. אני מותח את הידיים לאחור עם שאיפה עמוקה. חוזר על זה ברצף 10 פעמים. אז אנחנו עברנו ממקום של צו להה, הגדול כאן. ואני חוזר לעמידה הזאת ויוצא ממש לצו והה על ידי צו, צמצום הסטרנום, והה, צו, הה. וכך אנחנו יוצאים מהלחץ שלנו באופן יזום, first the outside then the inside, החוץ משפיע על הפנים, וגם אם היינו במצב של צור, במצב של עצור, עצוב, מדוכא, דיפרסיבי, עברנו לה, ה, אנחנו כבר קולטים ומשדרים, אנחנו במקום אחר, אוקיי? מכאן, לשאול, אנחנו עושים סיומת, עוד תרגיל אחד. אני רוצה שתקה שלך, אם הוא מפרקים, אני רוצה... אוקיי, בשמחה. אנחנו נעשה את התרגיל האחרון שעשינו היום, או 2, זה חץ בקשת, 4 סוגי אנרגיות. שאיפה, חדוות ניצחון עם פגיעה במטרה. ואחרון חביב, ענפה לבנה פורסת קנה, עוברים מצור להגדור. האגור הלבן. לזכור רגל ריקה, רגל מלאה. כאן הרגל הקדמית ריקה. איך עושים את זה? עקב, רגל ציר, סגירה, פתיחה. עקב, רגל ציר, סגירה, פתיחה. צו. אוקיי. וחימומי מפרקים, אני מזכיר לכם, מקרסוליים, ברכיים, מותניים. זה פשוט כאלו 10 לכל כיוון בכל רגל. אמרנו 10 כאלה, אבל כשהרגל ריקה ממשקל. כשהרגליים ביחד אנחנו גולשים אל הברכיים ועושים לנו 10-15 לכל כיוון כאלו. אנחנו עושים למפרקי הירך 10 פעמים לכל כיוון, ואנחנו עושים לכתפיים, כתפיים לאוזניים, ומקפיצים כמו בחתונה, זוכרים? מקפיצים את הידיים למעלה ומשחררים, תשליך. אוקיי, נסיים עם התנועת שלום והברכה שלנו. תודה רבה לכם.